אמיתי שאהיה. את יכולה לבחור בכל אחד, אחד שיגנה לך ואחד שלא, או אחד שמנגן בזמן שאת זורטת את הלב שלו, את הלב שלו. אז מי תרצי שאהיה? אני כאן כדי לשחק למענך, אביר מאיזו אגדה לפחות לעכשיו, או אחד שמחייך בזמן שתצחקי מהכאב שלו, מהכאב שלו ומי שלה. אז מי תרצי שאהיה? מי מכיר אותך טוב יותר ממני? אני תלוי בך ואני גם לא, ואין כמוני מבצע כל משחק שתדרשי ממני, ממני. Amen.